קטי ווד לא מאמינה יותר באילון מאסק, קטי ווד זורקת מניות של טזלה, קטי ווד בורחת מטזלה, הספינה שוקעת, קטי ווד מאמינה בניו, קטי ווד קונה עכשיו רק מניות סיניות, קטי ווד... טוב, נו, עשיתי את הכותרות אה, כמו שצריך. אז כן, בווידאו הזה אנחנו נדבר על המקרה המאוד מאוד מעניין שקרה ביום שישי, במייל שהגיע לכולם, בשישי בלילה, שבו ארק על כל הקרנות השונות. הקרנות השונות, כן, מעדכנות קניות ומכירות. ובקניות ומכירות מגלים שקטי ווד מכרה כמות נכבדת, עוד מעט נראה בדיוק כמה, של מניות טזלה, מאידך עשתה את הבלתי ייאמן, קנתה מניות ניאו. אז האם הפעולה הזאת הגיונית, היא פעולה משוגעת, האם זה אומר שקטי ווד כבר לא מאמינה באילון מאסק, או שבסך הכל מוכרים בגבוה, אחרי שקונים בזול, מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, דעתי בלבד, אינו המלצה לפעולה, אינו ייעוץ פיננסי, כמו שכתוב פה בבאנר, כי אני בסך הכל דמות. ביוטיוב, כן כן, אותה ערוץ יוטיוב, כמו שהייתי עושה בהתחלה, שלנו שמונה כבר 16,500 צופים רשומים שלחצו על כפתור סאבסקרייב, מיד אחרי זה הופיע להם הפעמון, רק 30% מכם העבירו את הפעמון להכל, למה? ככה תוכלו לקבל התראה כל בוקר שמגיע וידאו. דרך אגב, אם אתם לא מקבלים התראה, זה אומר שבפלאפון, ההגדרות נוטיפיקיישן, צריך לשנות אותם, או בקרום עצמו, לשנות, כן, אהבתם את הקרום עם המבטא R, ואם אתם את הכל רוצים לקחת לצעד הבא, חדשות, עדכונים, שיח, וגישה אליי, שאלות, התייעצויות, מה עושים, איך עושים, אתם מוזמנים לדיסקורד שלנו, רישום מתבצע דרך הלינק שמופיע פה לפטריון, משם זה נפתח, הבנתם את הקטע. יום שישי, שבע, שמונה בערב, קטי ווד, את ארק אינבסט סולד, 146 אלף מניות של טזלה. דוק דודודום. מה זה ארק? מי זאת קטי ווד? ארק זה בעצם קרן שמשקיעה בחברות חדשניות. ספינת הדגל שלהם זה ארק K, יש לה ארק W, ארק Q, יש לה כל מיני קרנות בהתאם לכותרות, בהתאם לכותרות שאתם רואים פה, וקטי ווד היא a, נקרא לזה כהנת הגדולה של, משק, של a, a, חברות הצמיחה, חברות צמיחה טובות יותר, פחות טובות, כשהחברה שללא של ספק קטי ווד האמינה בה מהרגע הראשון ושמה את כל יהבה וחלק גדול מכל הקרנות מחזיק בה, היא טזלה. וידיעה כזו שביום שישי בערב, בשמונה בערב, יוצאת לכולם, יוצאת, איך היא יוצאת? כי הקרן הזאת היא שקופה, היא מאפשרת לנו כל יום בסיום היום לקבל את דוח הקניות והמכירות של הקרן. אז כשקיבלנו את האימייל בשמונה ורבע, ארוחות צערו כל קבוצות הוואטסאפ, האינסטגרם, הטוויטר, הפייסבוק, כולם. קטי ווד מוכרת טזלה, ויותר מזה, מה היא עשתה? שימו לב, היא הלכה. וזה האימייל, אחרי שהיא מוכרת את טזלה במאות אלפי מכירות, מה היא קונה? ניאו? 420 אלף מכירות, אה, קניות ניאו, כל זה קרה ב 25 לשלישי, 2022 אז האם קטי ווד לא מאמינה יותר בטזלה? האם קטי ווד בעצם מוותרת? אומרת, חברים, זה לא יקרה. רבים חשמליים לא יהיו? טזלה היא לא חברה טכנולוגית? ונגמר הסיפור. נראה לכם, קטי ווד וקרן ארק בסך הכל, כל מה שהם עשו, זה הם עשו את הטרייד של השנה. תזכרו את המשפט, קונים בזול, מוכרים ביוקר. למה המשפט הזה רלוונטי? תסתכלו. בואו ניכנס לפרטים מעבר לכותרות. ב-17 לשני, קטי ווד, כשכולם בורחים ממניות, מה עושה בקרן ארק קיו? קונה טזלה. בואו נלך לגרף, איזה תאריך זה? 17 לשני, טזלה. 17 לשני היה פה, היא קונה מניות, בואו נבחר אם אנחנו, אתם יודעים מה, בואו נשים מחירי סגירה. 17 לשני, ניקח קו ונמתח ב-17 לשני. יופי, נשים פה קו. קנתה ב-876.35. <coughs> נמשיך. שלב הבא, ב-22 לשני, קונה 17,000 טזלות, קונה... שלושת אלפים טזלות, בקיצור קונה שוב טזלות ב-22 לשני, בואו נלך ל-22 לשני. 22 לשני בזמן שכולנו שאלנו את עצמנו האם הגענו לתחתית, קטי ווד וקרנות ארק קונים טזלה ב-22 לשני ב-821.53, בואו נמשיך. ב-24 לשני, עשרים אלף ועוד שלושת אלפים ועוד ששת אלפים, ממשיכים לקנות ב-24 לשני. מתי היה 24 לשני? 24 לשני, בואו נמצא את התאריך, כבר הבנתם את הקטע, 24 לשני, אנחנו פה 800.77. אז מה קדי ווד והקרן שלה בסך הכל עשו? קנו מניות ב-800, ב-820, ב-876, וכמובן היה להם קניות עוד הרבה יותר ישנות מהתקופה ההיסטורית, ומה הם עשו עכשיו? נכון. מכרו כי בעצם מה... מה הם ראו בווידאו שלפני כמה ימים, נכון? Take your profits, אז הם מכרו קנייה ראשונה ב-26% תשואה, קנייה שנייה ב-22% תשואה, וקנייה שלישית ב-15% תשואה. כל זה כמובן אם היא מכרה את הבלק הזה, ולא מכרה בלק כי משנים יותר, שהיא קנתה בזול יותר, כי צריך לומר, קטי ווד כבר מאז 1200. מכרה מניות טזלה ולא קנתה שוב, זה הפעמים הראשונות שהיא חזרה לקנות מניות. אז הפעולה הזאת היא בעצם כפעולת טרייד, כי בסוף הקרן הזו היא קרן שעושה טריידים, היא רוצה להעלות את התשואה שלה. סך הכל פעולות טרייד מאוד מאוד נבונות. עכשיו, בואו נזכור עוד דבר, תעודות סל, את הרווחים שלהם, הן לא משלמות עליהם מס, כל עוד הן קונות עוד מניות ברווחים, הן יכולות להשתמש בהם. זאת אומרת, כשקונים בזול, ומוכרים ביקר את הרווח, אפשר להגדיל את הקרן, אפשר להביא תשואה עודפת. זאת אומרת שמחירות הטזלה לא בעצם משנות כהוא זה את החשיבה של ארק, ובכלל יש שמועות ברקע שהם הולכים להוציא מחיר מטרה חדש לטזלה שהולך להיות עוד יותר גבוה ממחירי המטרה הקודמים. ממש לא זה. הכותרות כמובן יהדהדו, יאפשרו למניית טזלה, שכבר כמה ימים אני מחכה שתעשה איזה תיקון כלפי מטה לבדוק תמיכה באזור ה-900. בסך הכל הכותרות יאפשרו לזה לרדת, וייתנו הסבר ללמה מניית טזלה יורדת, וייתנו כותרת, כי קטי ווד מחה, חברים, אין שום קשר, היא בסך הכל עשתה טרייד, שהיא הצליח. עכשיו בוא נלך לצד השני, כי הרי היא לא רק מכרה, אלא היא גם קנתה. קנתה את ניאו, 420 אלף מניות של ניאו. למה זה קרה? בעצם כבר כמה ו שבועות מעת לעת ארק חוזרת להשקיע בסין דווקא דרך XPV וכל הזמן ענו שאלות למה היא משקיעה ב xpv ולא בניו זה בכלל השאלות שעלו. דיווח התוצאות האחרון היה לא בוא נגיד את זה ככה אולי מאכזב דיווח התוצאות האחרון של שלי אבל הוא לא היה מדהים. מצד שני אם אתם אוהבי ניו או משקיעי ניו והסתכלתם פנימה בפרטים זיהיתם שניאו ממש מאוד קרובה גם ממש וגם מאוד קרובה לסוג של אינפלקשן פוינט, לסוג של שינוי כיוון שאם הוא יקרה באמת כמו שאנחנו מזהים מתוך צבר ההזמנות שלהם, יכולה להיות שנה פנומנלית לניו. וארק לוקחת חלק מהרווחים שהיא יצרה בטזלה, ובסך הכל פותחת את עצמה לטרייד חדש. האם זה יהיה טרייד נכון או לא? האם קנייה בסביבות ה-19 או 20 דולר של מניית ניו זה באמת מחיר טוב יותר, או ניו תסגור את הגאפ שהיא פתחה לפני כמה ימים באזור ה-15? קשה מאוד לדעת. אני כן יכול להגיד שלפחות בחצי שנה או בשנה האחרונה, כל פעם שקטי ווד מוכר את טזלה, זה בדרך כלל כשטזלה עומדת לפני תיקון, כל פעם שהיא קונה, זה בדרך כלל לפני עלייה. אז משקיעי ניו, קיבלתם אולי איתות, שזה אנחנו קרובים מאוד לתחתית. משקיעי טזלה, אנחנו כבר יודעים שהולך להיות תיקון לאזור ה-800 או 900, אז בסך הכל קיבלנו אישוש נוסף שגם ארק בניתוחים שלהם כנראה מזהים את זה. ועכשיו אני אתן לכם דווקא את הגרסה ההפוכה לכל מה שאמרתי. יכול מאוד להיות שכשקטי שכש, כש, ווד קונה משהו, דווקא המניות יורדות, כמו זום, כמו אחרות, ודווקא כשהיא מוכרת המניות האלה עולות, אז יכול להיות שבכלל ניא הולכת לרדת וטזלה תעלה? את כל זה ימים יגידו, אבל אין ספק שהכותרות שנראה ב-72 שעות הקרובות ידברו בעיקר על העובדה שהיא מכרה וקנתה, ולאו דווקא יסתכלו בפרטים שמדובר כנראה באחד הטריידים היותר מהירים שהיא עשתה, כי בשלושה שבועות לעשות בין 20% ל-30%, אחוז הלוואי על כולנו. אז כרגיל חברים, אם נהניתם מה שראיתם, אני ממש אשמח תפרגנו בלייק כמובן, סאבסקרייב וכל הדברים. מי שפספס את סיכום שבועי חלק א' וחלק ב' שהיה אתמול, אתם מוזמנים לראות חלק ב', גרפים, גרפים, גרפים. חלק א' מספר את הסיפור של השבוע ומה צפוי. אנחנו נתראה ממש עוד כמה שעות בלייב פתיחת מסחר, פתיחת שבוע. אז כרגיל חברים, עד הוידאו הבא. יאללה ביי.